שלא מתיר, בבקשה אחורה, לתת לך חבר'ה, קצר וקטן, אפשר להגיד קצר וקטן, זה בסדר? אופק. שיהיה בהצלחה, אופק קצר. פעם שעברה נתן לנו טיסת דמו, נתן פה שואו, חבר'ה תנו לו כפיים! איזה התחלה חזקה. תחרות ראשונה שלו, חבר'ה, תראו איזה ביצוע! סך הכל בן 14. יש לו מורה, משפחה, כולם בחיידק שם. בטח, אבא אלי, מאחורה כמו שצריך. על הכפיים, תנו לו! מדהים, כמה חלק, כמה זה זורם, שעות של אימונים. שעות של סימולטור. אבל זה לא עידוד, חבר'ה, זה לא עידוד. לא נעים לי להגיד לכם, אבל זה לא עידוד. או, או, או. איזה תרגיל. איזה ציבות. איפה כפיים? מי שראה אותו שנה שעברה בתחרות הקודמת, לא שנה שעברה בדמו, מבין כמה הוא השתפר בכלום זמן, פשוט מדהים. כל הכבוד, אופק, בהחלט. אנחנו עוד נשמע ממך, אין לי ספק.